אין דברים יותר קשים מעצבות. המחלה הקשה ביותר בחיים, בעולם, זה עצבות. אדם צריך להילחם, להוציא את העצבות מתוכו, אסור עצבות, אסור עצבות, אין דבר יותר קשה מעצבות. תראו, הכללות של התורה הקדושה, למה הכללות באו עקב אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. כל הכללות, יהיה לך כך, יהיה לך כך, יהיה לך כך, יהיה לך כך, כללות שפחד לומר אותן. למה סיכום, למה כל הכללות? עקב, בגלל שלא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. יחשוב צדיק, איך אפשר להודות לשם? אדם רואה, אדם שומע, אדם הולך, אדם... אתם יודעים מה זה, אתם יודעים, זה סבל יש אנשים שסובלים? סבל אנשים... ידעו, יש אנשים שלא יודעים מה זה אור יום, יש אנשים שלא יודעים מה זה אוכל, יש אנשים שלא יודעים... ידעו, בזמן הקשה שהיינו, ראינו אדם ש-40 שנה יושב בבית האסורים, או 30 וכמה שנים, והוא כל היום היה בוכה. זה, יש לנו בחיים דברים שאנחנו לא מדברים עליהם עוד, שבנפש שלנו. האדם הזה היה בוכה כל היום. מה הוא היה בוכה? שהוא לא ראה גויאבה 40 שנה, והוא רוצה לראות גויאבה. בוכה, גויאבה, גויאבה, כל היום בוכה, גויאבה, גויאבה, גויאבה. אנחנו לא ראינו גויאבה 30 שנה, אבל לא ראינו כי לא רצינו לראות. הוא 40 שנה בוכה, גויאבה, גויאבה, גויאבה. 40 שנה אדם לא ראה פרי, גויאבה. יש אנשים שלא ראו, יש אנשים שלא ראו דובדבן 40 שנה. אז אדם רואה דובדבן, אדם רואה כך, אדם רואה את ה... איך אדם יכול להודות לשם? יסרן יסרן יהיה, ולמוות לא נתנני. דוד המלך אומר, כל האיסורים שבעולם השם תיתן לי, אבל לא למות. ולמוות לא נתנני. יסרן יסרן יהיה, אנשים צועקים כן כך, החיים האלה והחיים האלה, יסרן יסרן יהיה, ולמוות לא נתנני. דיבורים, אדם מדבר, ואדם ברית קרוטה לשפתיים, אדם צריך להיזהר מה שהוא אומר בפה. אדם אומר דבר בצחוק, בסוף זה נהיה באמת. אדם צריך לשמוח מכל מה שהשם נותן לו, כל מה שהשם נותן לו. השם נתן לך עיניים לראות, אתה רואה, אתה רואה, אתה פה לדבר, טעם לטעום, יש אנשים שלא, כלום אין להם בחיים, כלום. יש אנשים שכלום אין להם בחיים, אז יש לך זכות בכלל לדבר? יש לאדם זכות לומר משהו? כל מה שאדם מתלונן זה מכפיות טובה לקדוש ברוך הוא. אז על מה יש לך להיות עצוב? על מה? על מה יש לך להיות עצוב? שיש לך דמיונות שאתה מדמיין שמגיע לך ואתה רוצה ורוצה, אתה... תרסן את הדמיון, את, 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 את הדמיון הפרוע שלך, ואז האיסורים שלך יפחתו ותחשוב פחות. יראו, כל אדם יש לו טלפון עם מכונית, בית, איפה זה היה לפני כמה שנים? מה? אדם, לאיפה? כלום, כלום לא מסביע את האדם. היצר הרע מסביעו רעב, כמה שתסביע את היצר הרע הוא ירעב יותר. מרעיבו שבע, זה הפוך. כמה שתסביע את היצר הרע, תהיה רעב. כמה שתסביע, תרעיב אותו, הוא יסבע. לכן אדם לא ייכנס לעצמות, לא ייכנס, אין לך זכות על מה. ומי שסתם נכנס לעצמות ולא צריך להיות בעצמות, הוא כפוי טובה. והקדוש ברוך הוא לא אוהב כפוי טובה.